למה אני לא בפוקוס? כל הכבוד. רגע, של מי המצלמה הזאת? יחט, התנפחו לי העיניים ברמות. ליאתי! רק עכשיו זה מצלם, מקודם זה לא צילם לי. תקשיבי, השר הארוך הזה. אני מפסיקה. חיים יפים, מה קורה? So you like my new long hair? זה כבר חדש האמת. שלום! יואו! הנה עכשיו. I'm so into you, I can barely breathe. שמעתי את זה בבוקר. כי אסור לי לצלם בלוג לפני שאני עושה סבב שלומים. כי אז אני עשינו אווירה של מסיבת קריסמס. תמונה. אני מחכה למתנות. אני לא רוצה כלום, אני רוצה אוכל. יש מלא אוכל. אז רגע, אולי אני אלך לאכול. בואו נלך לאכול. מחכה שיגידו לי לאן להתקדם. אולי לכיוון האוכל. אני לא אכלנו. לא יודעת, תשאל את סתיו למה. מה התכנונים? אין לי מושג. חיים שלי, את פשוט אין, אני לא יודעת, את סווד, לא, זה הכי נשמע כמו כאילו קלישה של יוטיובריות שמחמיאות פחות, אחת תהיה מהממת הורסת. לא, תקשיבי, את לא מבינה את הפלח. אני כל כך שמחה לראות את זה. את לא מבינה איך יפה לך, כל מה שקורה כאן. מה החיתור? איפה קונים את זה? הוא בדרך. החיתור בסעורית. איפה את יושבת? שם. זה קצת רחוק ממני. איפה את יושבת? טוב, ליד פניסטר הבנתי. טוב, אז אנחנו נתראה לנו. שלום. בהמשך. תפתוח את הבקבוק. תודה מאיה. סבבוש? כן, thank you. שים לך? כן, בדיוק שוחחנו על זה, האם אנשים מחייכים. אנשים נכנסים ומרגישים אחרת. זה מהמתחרים שלנו. זה כל האהובים שלי. אנחנו יותר גדולים מהרבה מאוד מתחרים גם באונליין, ואנחנו נמשיך להיות נוקמים ולשזמנתם אותי, והמון הצלחה ב-2019. היה מהמם, אבל האירועים של גילטי תמיד ממש מציפים אותי, כי כאילו כולם מגיעים לשם, וזה תמיד כל מיני אנשים שאת בקושי פוגשת אותם, כאילו רק באירוע של גילטי, ואז זה כזה, לא יודעת, מציף אותי רגשית. אז אתן בטח רוצות לדעת מה קיבלנו, האמת שזה מהמם, זה לא דברים חדשים, אבל המארז הוא יפהפה, והולכת להיות שנה מדהימה בגילטי, עם דברים באמת חדשניים ויפים. תתעלמו מהבלגן שהולך פה, כאילו, תתעלמו. זה המארז. ככה המארז נראה הוא מואר בניון, ויש פה שני היילייטים, יש רודאו דרייב וזה איילנד, זה רודאו דרייב, וזה ויש פה 4 ליטרים, כל המוצאים האלה הם כבר נסתכלו שברו בנשק הקרמים שמזכירות שלהם, וזהו, זה לא להיות חלק מהמם מבחינה דרכית מהלכת. האמת שאני די מתרגשת כי גם הולכת להגיע אליי מישהי מאוד מיוחדת שאתם בטוח מכירות אותם, אנחנו הולכות לעשות משהו שאף פעם לא עשיתי בעבר וזה כזה מוזר שהתחלתי אצלי בבית, אבל סבבה. זהו, כשהיא תגיע אני אשתף אתכם שהיא כבר כאן. אני לא הולכם יותר מאוחר. לי למחר, כי אמרתי אני כבר מאופרת. היא כבר מאופרת. טוב. שלום. תראו מי הגיע אליי הביתה. מה קורה? מה שלומכם? היא בדיוק בטיפולים. נהדר, נותני להם משהו. יואו, רואים את כל הבלגן ברקע. אז כן, דיברנו קצת על ההבדל בין מה שרואים בסרטונים למציאות. אז את רוצה לספר להם קצת מה עשינו היום? אנחנו הקלטנו פודקאסט. זה היה ממש מעניין. חופר כצפוי? ברור שחופר, חייב להיות חופר. In a good way. כן, זה גם חלק מהעניין של פודקאסט, אבל נכון. דיברנו על פסיכולוגיה ועל דיכאונות ועל... fun stuff. כן, כזה, קליל. בקלילות. שלום, ברוכים הבאים לערוץ של סתיו. סתיו קפצה אליי לביקור, פעם ראשונה היא באה לבקר אותנו פה בצפון. כן, ואז היא אמרה לי, בואי תכיני לי פתיח לבלוג. כן. אז אני מכינה פתיח לבלוג, שאני עדיין לא יודעת מה אנחנו הולכים להציג בבלוג הזה. מאי? אם את לא אוהבת את אריאנה בכלל. היא מתה על אריאנה. היא בלופים, מה שאומרת אותה. בסדר. ברור. Something about you. לא, אני מבסוטית על המצלמה, תראי. Makes me feel like a dangerous woman. Something about. תגידי משהו על הבושם. Limited edition, סינטרה. תקלטו, אני חייבת כאילו תקלטו. Something about you makes me wanna do things that I should have. לא, את צריכה, הוא עוקב אחרי הפרנים שלך. הכל אחריו.
Do you like it? איזה מהפנט, אי אפשר. זה pas possible. תחו שם בחוץ מועצה. פרלמנט. תני קצת. הפרלמנט של ה... הוא טוב, קצת מתוק. את לא אוהבת מתוקים. יותר מדי. אז איך את אוהבת את המון פריז של יפסה לורן? הוא ממש מתוק. וואי, הוא ממש הרבה יותר סופיסטיקייטד מזה. סופיסטיקייטד. זה מתוק נגיד. זה מה זה? מרינה דה בורבון. הם ידועים במתיקות. כל הבקבוקים שלו תמיד נראים כזה. הוא מתוק. רגע, אני לא יכולה לשים לעצמי. אם אני יכולה בבקשה לבדוק את הפינה. די, בדקתי, תעזבי אותי. לא, הוא קצת לימוני, הוא לא כזה כן? מתוק, צריך. אטלית. נראה לי אני בשלה לעוד קפה ואז אני אלך. יאללה. בשלה לעוד קפה. אם היה לי בית כזה הייתי מצלמת בו כל כך הרבה יותר, כאילו, מה, אפילו זה אחלה רקע, ככה. לא, תסתכלי את כל הבלגן. סדרי? וזה כל היום לסדר, וגם כל היום לדאוג שלא יהיו פה ילדים. טוב, זה אני לא יכולה לעזור לך, לא אשמתי שאת מתרבה כמו כלוב אוגרים פה, אני לא יודעת מה קורה כאן. אנחנו במושבה הגרמנית בחיפה, מהמם פה, ברמות, אווירת קריסמס, פשוט מהמם. ג'וני, תראה מה יש פה למעלה. תסתכל כמה אורות יפהפיים. בואו נחפש מישהו שמוכר בלונים. איזה יופי, איזה יופי. يعني الشنطة اللي فيها المصاري، كيف تشوف الشنطة معنا شوي؟